החתיכת מנוע הזה שיש לו פה, אני לא הבנתי מה זה, זה פעם ראשונה. אני ישבתי, ראיתי ככה, נפתח לי הפה, הייתי מרותקת, הוא מדהים, הוא עוצמתי, הוא מצחיק, הוא מרגש. אהבתי שהוא גם מרגש. הנה בנק! אני צועק כמו משוגע ורץ לשם כאילו תקוע לי גזר בתחת. Where is the toilet? Where is the toilet? אני שואל את הפקידה הראשונה שאני נתקל בה. היא קולטת את הטרפה שלי בעיניים ומצביעה לכיוון המדרגות. עם גזר, בלי גזר. אני רץ לשם כמו נינג'ה, קולט פקיד אחר עם אותה תסרוקת של המוכר מהמקדונלדס. טוילט! טוילט! אני שואג לאכול כמו משוגע. מאוד צחקתי בהזדהות עם האבא שמנסה להרדים את התינוק ומרגיש מה זה שקל. וזהו, הריבים האלה של תקום אתה, וואו, מאוד מוכר. זה מקום בור עמוק בזוגיות, שיש כאלה שלא יוצאים ממנו. תקום? תקום? תקום מיד? תקום אתה? את תקום. אתה תקום. לא, את תקומי. לא, אתה תקום. אני קמתי אתמול. באמת? גם אני קמתי אתמול. וגם שלשום ולפני שלשום 1000 פעמים. תקום תורך. תקום תורך? שילוב קטלני במיוחד, ובמינון גבוה מדי, יכול בקלות להוביל לאובדן חיי אדם, ולא בהכרח שלך. נו, עזבי אותי בשקט, 3 לפנות בוקר, לא מעניין אותי, אתה קם עכשיו. אבל אני קרוע מת, מה, את לא רואה? אני רואה, ומה אתה חושב, שאני לא קרועה, שאני לא עייפה, שאני לא רוצה עכשיו להמשיך לישון? אז תשני, מישהו אמר לך לקום? שם קשת ענן, שם! ההומור שלו נבון, מאוד, אבל לא במובן המתחכם של משחקי מילים, אלא במובן של היכולת לתפוס את כל הדקויות והניואנסים של מצבים לתת לך מראה כזאת, אתה מרגיש שממש אתה נמצא איתו שם במקומות האלה ועובר איתו חוויה, כל סיפור הוא מין מסע קטן כזה. פתאום אנחנו במוזיאון ואן גוך. הבנות קנו לנו כרטיסים ואמרו שיש לנו בדיוק 2 שעות. ניפגש כאן, אנחנו הולכות לקניות, אתם תלכו למוזיאון. נטולי כל יכולת שיפוט, עשינו את דרכנו פנימה. אנחנו נכנסים לאולם גדול מלא תמונות ומתחילים להסתכל. דני הולך ימינה, אני הולך שמאלה. באמצע אנחנו נפגשים. אני שואל אותו אם הוא ראה כבר את התמונה המפורסמת של ואן גוך, זאת עם החמניות. הוא אומר לי שלא. אנחנו ממשיכים ללכת, מקיפים את האולם ונפגשים שוב בכניסה. אין חמניות, זה נראה לי מוזר. אנחנו ממשיכים ללכת, מקיפים את האולם כמעט שעה במעגלים, אין חמניות. אני מחליט לשאול את פקידת הקבלה. היא מסתכלת עליי כמו אל מפגר, ואומרת לי שהתערוכה של ואן גוך זה בכלל בקומה למעלה. אומר טוב, דני צוחק, בן זונה, אני עונה לו. ולא מאמין איך שרפנו כמעט שעה במעגלים, בסתם תערוכה בלובי של המוזיאון. כל סיפור שהוא סיפר, בלי שום קשר אם הייתי שם או לא הייתי שם, אני לא מכירה את המקומות שהוא דיבר עליהם, או את הסיפורים שהוא דיבר עליהם, אבל לא חשוב מה הוא סיפר, זה היה פשוט להרגיש את החוויה האמיתית שהוא עבר, את החוויה המחיה שהוא עבר, את השינוי שהוא עבר שם, מה שאפשר להרגיש, כל החוויה שהוא עבר כאילו הייתי איתו שם ביחד, וזה הדבר שהוא קסם, פשוט קסם בכל מה שהוא מספר, וזה מקסים וכל אחד חייב לראות את זה. פתאום תור ארוך באמצע הרחוב, הבית של אנה פרנק. הבנות מתייעצות, לא איתנו, עם עצמן. אנחנו 2 בולי עץ, יונים יכולות להתיישב לנו על הראש ולחרבן. סנאי יכול לבנות לו בית בבית השכי, אנחנו לא נשים לב. חבורת שהידים בהיריון עם שקיות רמי לוי עומדת מתחת לבית של אנה פרנק, עומדת וחושבת. נוותר על אנה פרנק. זה מאוד נוגע בכולם, כי באמת אייל הוא מאוד מתבונן, נראה לי, גם בתוך הסיטואציה ובסיפור, אבל גם על עצמו, ויש בזה משהו נורא נורא אנושי, וזה הומור מלא חמלה.
שאתה צוחק ואתה צוחק על עצמך, על המקומות שבך, שאתה תופס את עצמך, עושה את הדברים האלה פתאום. וואי, כן, נכון, גם אני הייתי שם. זה הומור עם הרבה שכבות. ותיאבון מותק, קטי היפה, מגישה לי כוס גדולה עם קצף ירקרק למעלה. וואו, זה נראה מעולה! אני מודה לה ושולח יד לכוס. בראש כבר יכולתי לדמיין את אשכול הענבים הירוקים הענקי שנסחט שם במיוחד עבורי. אני מניף את הכוס גבוה ולוקח שלוק גדול. החוט של הארסל נקרע, אני מתפוצץ לרצפה, פוקוסים נופלים לי על הראש, סרטני אדומי חזה מנסרים לי את הפרקיים, הקש הארוך נדחף לי דרך הנחיר, מפנצ'ר לי את העונה השמאלית במוח. מה זה? אני שואל את קטי, לגמרי בפאניקה ממיץ הדשא של ארוחת הבוקר. כל המיצים שנשתה פה כאלה? אוי, מותק. היא שולחת לי מבט מלא רחמים. זה המיץ של הבוקר. זה המיץ הכי טעים! מתחילים איתכם באיזי! לא רוצים לעשות לכם שוק על ההתחלה. שאר המיצים קצת פחות טעים. הוא הצחיק אותי, אהבתי את זה שהוא הציל את הצל, לאור, את הצד האפל, את התחת, את החרה, וחגג אותם בקולי קולות. מינה, שוב מחייכת. ומספרת לנו שהיום הראשון זה תמיד שוק, ושלא נדאג, ושהכל יהיה בסדר. ומחר יום חדש, והכל ייראה לנו אחרת. איך ייראה לנו אחרת? אני רעב! ואם עכשיו אני רעב, מחר אני אהיה עוד יותר רעב. סבבה, סרפדים, מיצים, חמר ירוק, אלוברה קרה על הפנים. אני רעב! ובערב מחכה לי חוקת עם קפה שחור מהתחת. שתיתם פעם קפה שחור מהתחת? מהתחת! ומינה אומרת שזה עושה פס בכל הגוף. אני ממש כבר לא יכול לחכות. תמיד חלמתי לשתות קפה שחור מהתחת.